תודה שבחרתם לטוס אר הדסה. ממריאים לאקרדיטציה. אנחנו נהיה הצוות שלכם. וזכרו, הצלחתכם, הצלחתנו. ישנם עובדים שאינם עוסקים בטיפול בחולים, אלא במתן שירות טכני בתחומים רבים. אינסטלציה, הנדסה רפואית, חשמל ותקשורת. רק אני הייתי סולידית עם הספר של המקצועות בגן. עמוד ראשון, ראיתי אחות, אמרתי סבבה. למרות שאינם נוגעים במטופלים, התנהגותם של עובדים טכניים עלולה לגרום להעברת זיהומים בין מטופלים. ולכן, הם צריכים לעבוד על פי כללי מניעת זיהומים, בדומה לצוותים הקליניים. כמו כן, ללא נקיטת אמצעי זהירות, גם העובדים הטכניים עלולים להידבק במחלות זיהומיות. בנוסף, העובדים עשויים לגרום למפגעי בטיחות בזמן העבודה, ולכן צריכים להקפיד על סביבת עבודה בטוחה להם ולמטופלים. שמעת מה אמרתי? בטיחות העובדים והמטופלים היא ערך עליון. לפני העבודה במחלקות קליניות, יש להכיר את הנהלים הרלוונטיים. לפני תחילת העבודה, יש לידע את צוות המחלקה לאזור עבודה מתוכנן ומשך העבודה הצפוי, והאם יש הפרעה באספקת שירותים חיוניים כגון מים, חשמל וכדומה. אין לגעת או להזיז מטופלים. כאשר יש צורך בכך, יש לפנות לצוות המחלקה. כללי התנהגות שגרתיים. יש לבצע היגיינת ידיים לפני ואחרי כל מגע במטופל או בסביבתו, ולמעשה בכל מגע בציוד רפואי. אם צפוי מגע בנוזלי גוף, יש להשתמש בכפפות. בידוד מגע. אין לגעת במטופל או בסביבתו. כל כניסה לחדר צריכה להיות עם חלוק חד פעמי וכפפות. בידוד טיפתי. יש צורך במסכה רגילה. בידוד נשימתי. יש צורך במסכת N95 והמטופל צריך להיות בתנאי תת לחץ עם דלת סגורה. בעבודות בהן יש פיזור של אבק, הוא מכיל גם מזהמים, ולכן צריכים לוודא שלא יגיע למטופלים. נעשה זאת על ידי חסימה מלאה של מעבר האוויר מאזור העבודות למטופלים, ועד הרחקת מטופלים עד לסיום העבודה. בעבודות בהן מעורבים מים או נוזלים אחרים, יש סכנת החלקה, ולכן יש לגדר את אזור העבודה ולמנוע כניסת מטופלים אליו. בעבודות בגובה יש סכנת נפילה ופציעה. ולכן יש לגדר את אזור העבודה ולמנוע כניסת מטופלים אליו. אין להשאיר ציוד או כלי עבודה ללא השגחה. בסיום העבודה יש לוודא כי הוזמן עובד משק לניקוי הסביבה. אין לעזוב את אתר העבודה כל עוד יש מפגע בטיחותי. עכשיו, כשיגיע עובד טכני, תדעו איך להתנהג לידו. מומלץ גם להיות נחמדים, אבל לא בקטע קריפי, שהוא ירצה לחזור לעבוד איתנו. ועד כאן, התנהגות עובדים טכניים במחלקות. זכרו שבסוף כולנו צוות אחת, משפחה אחת, הדסה אחת.